אם אשכנזים לא היו באים לפה בכלל, אם לא היו פה יהודים, אשכנזים, אנשים לבאים, האם כל המדינה הייתה נראית כמו שוק? בעניין שהכל היה מסחר, בלי תעשייה, בלי מדע, בלי בתי ספר, הכל היה כמו שוק הכרמל. לא, אני אפרש לך את זה בצורה אחרת. בסדר? אם לא היו עדות המזרח פה בארץ ישראל, לא אשכנזים, לא היה מי שיעבוד. נכון, לא, להפך, למשל, אין לבנים בכלל. אין מי שיעבוד, אין מי שילך לצבא, אין מי שכלום. על מה הביאו אותנו לארץ? בגלל שכל מסכנים, האשכנזים באירופה, הלכו להם הילדים, באו רק הזקנים. רצו ילדים שיבואו לעשות את הצבא, את העבודה השחורה, וזה, זה היה שיטה של בן גוריון, תעשו ילדים, אנחנו עושים את הכסף. אז בעצם אתה מסכים. אני לא מסכים בזה, זה רסיזם. אני קורא לזה גזענות. וזה נשאר עד היום, יש חלק. אני אתן לך דוגמה, אני גרתי במעברה. בסדר, היו איתנו עולים מאירופה שגרו איתנו במעברה. אותם פינו מהר ואנחנו נשארנו עוד 10 שנים במעברה. איך? למה? למה? לא היה לנו, אין מי שילחם בשבילנו, מה לעשות? אתה חושב שזה הממשלה שבחרו בהם קודם לעבור למקום אחר? למה הם יצאו? פה, קח את פה, עכו העתיקה. עד שנות ה-60, 90% מהאוכלוסייה הייתה יהודית. יהודית פה. אוקיי. זה המעברה? שבנו את השיכונים והמעברות, פינו אותם והביאו פה מוסלמים. מה זאת אומרת? המוסלמים של היום בעכו הם לא מקומיים? הם ברחו. לא, אבל היום יש מלא. היום בגלל שאין יהודים, אז הם באו, מצאו דירות ירקות, באו וגרו פה, גרים פה. היום 30% מהנכסים בעכו העתיקה שייכים ליהודים. תראה, היה קיפוח בין יהודים, אני דוגמה הבן שלי, נסו עם רוסיה, אני לא מפריעה לי. יש לי קלה רוסיה, אז מה? הם מדברים צרפתית, זה מה שחשוב. כן, כולם, אצלי יש לי צרפתי בבית, יש לי רוסיה בבית, ויש לי כולם, אני מקבל, בשבילי זה יהודי בשבילי לכל דבר. איזה עדות אתם? מזרח. נו, מה? אני טוניסאי, עיראקי מרוקאית. אוקיי. האם נוסד ישראל על ידי מזרחים, מרוקאים, עיראקים, זה, ולא על אשכנזים, זה יהיה אותו מקום. זה היה נראה אותו דבר היום. האם ישראל הייתה נראית אותו דבר? אני חושב על זה. למה אתה שואל שאלה כזאת? כאילו, זה בא מישהו מבחוץ, רוצה לדעת. שמה, מה הוא רוצה לדעת? הוא טוען שזה יהיה כמו שוק, כאילו שזה יהיה בלגן אז בוא נגיד לבן אדם הזה שאנחנו לא תומכים בגזענות ואנחנו בכלל לא נענה על שאלות כאלה, שיהיה לך שנה שמחה וטובה. תודה רבה. אוקיי, האם המדינה הייתה קמה על ידי מזרחים וספרדים, יהודים? מה היה? היא קמה במסחר פשוט, לא מסחר גבוה ברמה גבוהה, ונשק, מעט נשק, בלי אטום, בלי כלום, בלי מטוסים. אז אתה חושב שיהיה כמו מדינה ערבית? כמו מדינה ערבית, כן. לכל דבר. כמו מה יש במרוקו, מה יש בתוניסאי, מה יש בירדן, אין כלום. מנורה הם לא יודעים לעשות. מנורה הם לא עושים, אין להם מפעלים, אין להם כלום. אז האשכנזי שאשמים בכל. האשכנזי... גם לטוב וגם לרע. לא, תדע, האשכנזים הם לא חכמים מהעם השני. לא, אני לא חושב, כן. אבל היה להם הרבה עזרה מאירופה, מארצות הברית, מברית המועצות. נכון. היה להם עזרה ונתנו להם הרבה כסף ועזרה וטכנולוגיה והכל, והם ידעו להסתדר עם זה. אתה מבין? הם לא חכמים יותר מהעם אחר. Okay. If instead of the Ashkenazim who came in the 20s and 30s and 40s and established the state, let's pretend all of those people were Mizrahi Jews. Do you think the state would look the same? No. What would be different? God, this is going to come out so bad. I know. I think it would be less education focused than it is right now. I think the food culture would be very different than it is right now. Wait a second, the food culture is Mizrahi.
I disagree. Where do you get Ashkenazi food? What do you mean? All the schnitzels and all the... Okay, the schnitzel, stuff you're that right, you you're right, bring I in forget. from- You're right. Let's see that. Okay, that's true. Yeah, you could call that European. You're right. To me, everything here is Mizrahi. You're right, because I don't I eat just got this. saltfish, like... Okay, fair enough. You're right. It's because I don't eat it. That's why I forget about it. You're right. Okay, go ahead. I think the wealth and the country would be different. I think... Do you think Ashkenazi Jews in America would have supported Israel? No. If it, yeah, okay. So that's part of the wealth of it, Okay. right? You wouldn't have all those donations coming in, and you wouldn't have the American and Canadian support that you do. I don't think you would have as just business savvy, just because the Europeans at the time were more business focused than the Mizrahi. Just because if you look at those countries at that time. Do you think maybe we'd have, on the other hand, we'd maybe have more peace with Arabs because they come from a similar culture? I think if you look at the people who have the strongest right-wing opinions, demographically, they're less likely to be Ashkenazi. So I think if anything, it would be worse. You think it'd be worse? And why do you think that is? Why do you think that is that Mizrahi I think people? I think historically it's very easy to hate on somebody that's more similar to you. And you see that in Europe as well, like the French versus English, you're like right across, or the Irish and the English, it's just so, if you come from the same background and then you kind of diverge at some point, it's easier to hate on them because it's just similar. If you hear people who are very anti-Arab talk and you listen to their speech, they often sound very similar to the Arabs that they're talking about. האם בשנות ה-20, 30, 40 אלה שהקימו את המדינה היו מזרחים ולא אשכנזים? האם המדינה היה אחרת היום? לגמרי. כמו מה? כמו מה היא הייתה? כן. אתה מכניס אותי לפינות חבל על הזמן. מה? אני חושב שזה טוב שהאשכנזים הקימו את המדינה, למרות שאני מזרחי לגמרי. אז תן דוגמה, כאילו, תאר לעצמך שכולם היו עיראקים, פרסים, מרוקאים בשנות ה-20 שהקימו את המדינה. הייתה מדינה טובה, אבל שונה, זה הכל. הייתה מדינה טובה, אבל שונה. אז כאילו 48 שהיה אשכנזי לגמרי. היו גם תימנים קצת. נכון, היו קצת מרוקאים גם. היו גם מרוקאים. אני חושב שהרעיון הציוני הוא הרעיון של מדינות אירופה. אבל אני חושב שהייתה מדינה טובה באותה מידה, רק מאוד שונה כנראה, נכון להיום. נכון לישראל 2017. אתה חושב, כאילו, מישהו אומר לי שהוא אומר... אוקיי, ask your... Okay, the question. אפשר לשאול באנגלית גם כן? אוקיי, יופי. Do you think that if the Sephardic, if the Mizrahi Jews built this country, the whole place would look like Shuka Carmen? No? It's too much to say. It's too much to say, yeah. Because if you go to the people that came from Iraq and Iran, they had a lot of culture, you know. Most of them was account managers and everything, so it's not like everyone is working in Shuka Carmen or something. Okay. So it just was different. So give an example of something that would be different today, or then. Today? No. האוכל אז היה יותר גרוע, אני אשכנזי, ברור שזה היה יותר גרוע. בזכות המזרחים יש הרבה יותר תרבות. נכון, התרבות הרבה יותר טוב. יש אוכל טוב, יש מוזיקה טובה, יש חיים, יש שמחה. פחות בעיות בריאות? פחות מחלות שהביאו איתם האשכנזים, מה לעשות? נכון. זה כמו שהרופא אומר לי, תעשי את הבדיקות, אבל אין לך מה לדאוג, זה מחלות של אשכנזים. נכון. נו, אוקיי, ותן דוגמה, מה שיכול להיות קצת אחרת, כאילו. מה שיכול להיות קצת אחרת? אני חושב שנכון להיום זה כבר היה אותו דבר, כי כבר זה מעורבב לגמרי, אבל נכון לשנות ה-80 אולי. אז האשכנזים היום היו
מפוקחים, כאילו אלה שהם מרגישים שהם דפקו אותנו. יכול להיות תמיד התחושה הזאת תהיה, זה לא משנה איזה צד. לא שאלה שלי, תזכור, אוקיי? האם ישראל יהיה אותו ישראל אם במקום האשכנזים שבאו מרוסיה וגרמניה לפני 120 שנה זה היה מזרחים? נגיד שהמרוקאים באו, יש, נכון, הרבה מרוקאים האמת באו לפני ומשהו שנה, אבל לא כולם. נגיד, כמעט כל המרוקאים ועיראקים וסורים באו לפני 100 שנה. והקימו את מדינת ישראל לפני קום המדינה. המזרחים כאילו. זה היה מזרחי לגמרי, לא אשכנזי. אוקיי. אתה חושב שזה יהיה אותו דבר? לא. למה? קודם כל, הדעה שלי מבחינת מזרחים, אשכנזים, אני יודע שהאשכנזים הם בנו את המדינה שלנו כי הם יותר, איך אמרנו, הם יקים, הם ישרים, הם לא, אין להם את החוצפה כמו שבדיוק הסברת של הישראלים שכן יעשו את הקומבינות וכן כאילו יתברגו לטובת עצמו. זה הקטע בישראלי, כאילו אתה חושב על עצמך לפני שאתה חושב על האחר. אצלי אני לא כזה, אני תמיד חושב... רגע, אתה חושב שזה משהו מזרחי או אשכנזי? זה מזרחי, מזרחי. הקטע האשכנזי, הם מאוד ישרים, הם בנו את המדינה שלנו בצורה לפי דעתי אולי הכי טובה שיש, כי הכניסו ערכים, כי שוב, המדינות האירופאיות, כל האשכנז, הם באים מספר, מכלים. אז איך זה היה נראה אם זה היה מרוקאים? אתה מרוקאי, נכון? אני מרוקאי. אוקיי. איך המדינה שלנו הייתה נראית אם... קודם כל, אני חושב שלא היו חוקים כאלה קשים כמו שהיום. היה... כמו מה? תן דוגמה. אין לי דוגמה, אבל... מה, נגד רצח או... בכל. אוקיי. בכל. לפי דעתי היה יותר הקלות בכל הפרוצדורות שקשור בבירוקרטיות. הבירוקרטיות זה היה מסחרה. היינו מתנהלים פה על כסף היה שולט. אפילו שהיום הכסף היה שולט, אבל עדיין יש את הערכים שבנו את המדינה שלנו. המדינה הייתה חרא, אני מודה. באמת, אני הכי אמיתי. כי שוב, האשכנזים הם הספר, הם נתנו לנו את הספר, ומפה אנחנו מתחילים לעבוד. הם בנו את המדינה, אי אפשר אפילו להתווכח על זה. איזה דעת שוב? רגע, נשאל אותך, זה לא אותו דבר. חצי. חצי מרוקאי, חצי? חצי מרוקאי מהעיר וחצי מרוקאי מהכפר. אוקיי, חצי באמת. אוקיי, האם זה היה מעדות המזרח, המרוקאים שהיו נוסד, שהם היו במקום האשכנזים, establish the state of Israel, נגיד, בשנות ה-20. They did establish Israel. מהמשפחה שלו? In your family? לא. אם אתה מסתכל על ההיסטוריה של הציונות המודרנית, הציונות המדינית, אז יש לך... לא טוב. בסדר. אוקיי. יש לך את המפגש של הציונות האשכנזית, נגיד המזרח אירופית או אירופאית, ויש אישים עסקנים פוליטיים שפעלו פה תחת האקלים העות'מאני ואחר כך תחת האקלים אז תסביר הצד המזרחי יותר. זה יותר מגרבים, לא מזרחים. מזרחיות כאילו זה מושג סוציולוגי ישראלי, אבל הם יותר מצפון אפריקה רובם. אוקיי, ומה הם האמינו? כמו בכו, אלמליח, חזולה, אישלוש. הם הקימו שכונות מודרניות, גם את השכונות המודרניות הראשונות מחוץ לירושלים וגם את השכונות המודרניות שאחר כך הפכו לתל אביב. אז למה הם באו? טוב, הלכנו למשהו אחר, אבל... חלקם הגיעו במאה ה-17 וה-18 מטעמים דתיים, לערי הקודש מה שנקרא, אז לא הייתה תפיסה מדינית, הייתה תפיסה של ערים, אז הם הגיעו לירושלים ולחברון וכולי. הם היו משפחות עמידות, אז הילדים שלהם כבר עסקו בענייני, אתה יודע, בתפר שבין עסקים לרוח. אנשים כמו אלמליח נגיד הוציאו תחת ידיהם המון מגזינים שעסקו בשאלה עברית, בתרבות יהודית, במרחב יהודי מוסלמי. אבל מה השאלה?
בדיוק, לא הבנתי. השאלה שנגיד שכולם היו מהמגרב, כן. כל הציונים הראשונים. האם הזהות הישראלית הייתה מה, אחרת? כן, כן. אפשר לחשוב... או המדינה עצמה. אני מניח שכן. ההגמוניה התרבותית הייתה אחרת. אולי זה היה אשדוד ולא תל אביב, בעיר המרכזית. ואפשר לחשוב על הקשר הבריא והמעניין והמורכב והחיובי ברובו שהיה בין יהודים למוסלמים במרחב המוסלמי. אז יכול להיות שדברים היו נשענים על הדמיון, על הדומות, לא על השונה. זאת אומרת, לא הייתה בדלנות, לא הייתה סגרגציה. אם אנחנו חושבים על המודל המרוקאי, נגיד, שהקהילות היו משותפות, אנשים חיו ביחד. היה כבוד הדדי, זאת אומרת, ברור שאתה לצורך העניין מוסלמי ואני לצורך העניין יהודי, אנחנו מכבדים אחד את המרחב, את הגבולות של השני. אבל השפה, המוזיקה, המבטא, אפילו דמיון דתי במובן מסוים, בטח ברמה של האליטות וברמה של הסוחרים ושל המבוגרים. אז כן, זו שאלה שקשה לענות עליה, אבל אני מקווה שכן, שהמקום היה יותר טולרנטי, יותר סובלני. אבל זה לא שהמזרח התיכון כל כך סובלני במקומות אחרים, אז זו שאלה שקשה לענות עליה. Hey guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.